רזי, לאיפה אתה רוצה? רזי, לאיפה אתה רוצה? למלון. ושיר, לאן את רוצה? למסעדה. ורז, לאן אתה רוצה? למלון. ואבא, לאן אתה נוסע? לעקוף את האמיש הזה שנמצא לפנינו. אני רוצה למלון שהוא גם מסעדה. יש דבר כזה? איך קוראים למלון שלנו? קוקוין. אוכי. לא, אני שמעתי. חושבת שהעגלה שלנו תעקוף את העגלה של האמיש? בוא נבדוק. אוי, יש פה סכנה, נכון? הנה, טויוטה קאמרי לא הצליחה. לא הצליח. לא, אבל הנה, הוא הרביץ עכשיו את לא. הנה, בא עוד אחד. עוד אחד. עוד אחד. או-אה. הנה, עכשיו הקאמרי. לא? נראה לי שהקאמרי למד את הלקח שלו. זה הולך להיות צילום ארוך של עקיפה של מישהו. אני אגיד לך כמה אנחנו נוסעים. 16 קמ"ש. העגלה של אמיש נוסעת 16 קמ"ש בעלייה, שזה לא רע. כמה בירידה? כפול. כפול? 16 קמ"ש, לפעול 16 קמ"ש. אבל שמת לב שהגלגלים פה הם לא צמיגים. אוי, למה זה? כנראה הוא קנה את הדגם עם הגימור הנמוך. אין להם פאנצ'ר אף פעם. אין פאנצ'ר. או, העוגברים אותו. זה לא אמיש יקר. אני מניח שאת